שלום, אני דוקטור פזית קורן, מומחית לכתיבה אקדמית. תודה שחזרתם אליי. היום אני רוצה לדבר איתכם על איך כותבים תקציר. אבל קודם יש לי שאלה. כשאתם הולכים לראות סרט, לא תראו קודם את התקציר או תצפו בו? אם עכשיו הסרט הוא עבודת המחקר שלכם, האם לא תכינו תקציר? אבל השאלה היא איך עושים את זה. אז הנה הטיפ להיום. פשוט כותבים משפט או שניים לכל אחד מחלקי העבודה. אז איך עושים את זה? לוקחים משפט אחד לכל אחד מחלקי העבודה. משפט אחד למטרת המחקר, אחד לשיטה, אחד לתוצאות, אחד לדיון, אחד למסקנות. די פשוט. אם אתה אהבת את הטיפ, או אם אתה מכיר מישהו שזה יכול לעזור לו, לחץ עכשיו על הכפתור שתף ועבר את זה הלאה, ואני אפגוש אותך בטיפ הבא. להתראות.